לכולם, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי, איזה כיף. אז כמו שהבנתם בטח מהכותרת, היום אני הולכת לדבר על הצבא, על התפקיד שלי בצבא. אמנם עברו ככה כמה שנים, ליתר דיוק כמעט 4, אני לא מאמינה שכבר עברו כמעט 4 שנים מהשחרור שלי, לא מהגיוס, אז אני מקווה שאני עוד אזכור ככה את כל הפרטים, אבל זו באמת בקשה שהלכה וחזרה על עצמה, שאני אעשה סרטון על הצבא, על התפקיד. אז כמובן שהתיישבתי פה לצלם לכן, עשיתי גם סטורי עם תיבת שאלות שתוכלו לשאול ככה דברים שבא לכן. אז השאלות היותר ספציפיות הממוקדות יהיו אחרי שאני אספר קצת על התפקיד, על הטירונות, על הקורס, ואז כזה נעבור לשאלות יותר ממוקדות. אני אתחיל ככה בגדול, התפקיד שלי היה תצפיתנית, התגייסתי באוגוסט 14, הטירונות והקורס אצלי היו סוג של ביחד, כאילו באותו בסיס, באותו בסיירים, ליד אילת. התגייסתי, עשינו את הטירונות בעצם בערך 3 שבועות, ומשם המשכנו לקורס. שזה בעצם עם אותן מפקדות, אותן בנות, הכל כאילו ביחד, שזה דווקא משהו שאני אהבתי, כי כבר התחברת לבנות בטירונות, ואתן נשארות באותו מקום, ועושת את הקורס ביחד, שזה ממש ממש נחמד. אז קצת על הטירונות, מי שלא התגייסה עדיין, ואולי צופה בסרטון, אל תתרגשו כאילו מהטירונות, אני יודעת שלפעמים שבאים, ואז את כזה צועקים עלייך, והמפקדות וזה, אבל קחו הכל, מה זה בהומור, זה משחק, זה בנות שהן בגילכן, שסך הכל התגייסו חצי שנה, שנה לפניכן, הן צריכות להיות קשוחות כי הגעתן לצבא וצריך ככה להעמיד את הבנות במקום, שיבינו איפה הן הגיעו, אבל בסך הכל זה בנות בגילכן שהדבר האחרון נראה לי שבא להן זה ליצוק עליכן ולריב איתכן, כאילו אולי יש כאלה משוגעות שכן, אבל הרוב הגדול לא, המפקדות שלי באמת, המפקדת האישית שלי, הייתה ממש מהממת. אז ככה באמת אל תתרגשו מזה, קחו הכל בצחוק וזה יעבור לכן הרבה יותר סבבה. אני לפני שהתגייסתי, ההורים ממש חשבו שכאילו יהיה לי קשה אם לקבל מרות וכאילו בנות בגילי שצועקות עליי, ששוב הם לא באמת צעקו אבל כאילו יותר כזה דיסטנס מן הסתם. ואני ממש הסתדרתי, דווקא הם חשבו שכאילו יהיה לי קשה ואני לא אסתדר, אבל הסתדרתי כי לקחתי הכל בסבבה, לא לקחתי קשה כל דבר קטן, והייתי חיילת טובה. אז גם אין להם כאילו על מה להתאפס עליי או דברים כאלה, כי זה לא מה שמחפשים שם. בטירונות באמת הכרתי בנות מהממות, היינו חבורה כזה של 6 בנות, 2 מהם אני עוד בקשר כזה, כאילו הם מילת, אז אם אני מגיעה תמיד אני אפגש איתם ודברים כאלה, שזה סופר כיף. ובעצם היציאות שלי בטירונות לדעתי זה טירונות ובקורס. בשבת הראשונה יצאנו ואז באנו לסגור שבת, ואז לדעתי סגרנו 2 שבתות, לדעתי פעמיים סגרנו 2 שבתות אם אני זוכרת נכון. כיפור עשיתי שם אני זוכרת. בקיצור זה כן, זה לא קל לבוא ל-21 ואז לחזור שישי שבת, אבל זה חלק מהחוויה, זה חלק מהביחד, להעביר את השבת ביחד, ישנו על שבת ומכירים את הבנות יותר טוב ולא רק כזה לחץ בית עם כמה שרוצים הביתה, אבל זה כיף. אז תנסו ליהנות מזה כי אתן כבר שם, אל תהיו בבאסה ובדיכאון כי זה לא יוביל לשום דבר טוב. ואז בעצם היה את הקורס, סיימנו את הקורס, את ההכשרה כאילו לתצפיתניות על התפקיד, בעצם מסבירים על התפקיד, על כל מיני אירועים שהיו, על כל מיני מסקנות, על קיצר על התפקיד כולו. ולפני שאני אמשיך לתפקיד כאילו שהגעתי כבר לחמה, חשוב לי לציין שלפני שהתגייסתי וקיבלתי ככה את הודעה שובץ כתצפיתנית, לי לא היה תפקיד שרציתי כאילו משהו מאוד ספציפי, אז אמרתי יאללה מה שיתנו ייתנו, בדיוק היה צוק איתן, אז כן התפקיד קיבל קצת יותר כזה, הוא היה נראה קצת יותר זוהר כי פתאום הבינו את המשמעות של להיות תצפיתנית והיה כל מיני סיכולים בעזרת תצפיתניות. אז אני, מה שיש רעש, למה תמיד שאני מצלמת יש מסעית זבל בחוץ? אני צריכה לרשום את השעות שהם מגיעים, אני מקווה שאתם לא שומעות את זה. אז אני, כשקיבלתי את ההודעה, היה אז מאוד פופולרי לפרסם בפייסבוק, אז פרסמתי ושאלתי האם יש מישהי פה שהייתה תצפיתנית, מה אתן יכולות להגיד לי, להמליץ, לא להמליץ, ואני יכולה להגיד לכן
חד משמעית, הבנות שהיו תצפיתניות, כולן המליצו, וכל מי שכתב לי לא, וזה חרה, וזה יציאות חרה, וזה תפקיד קשה, וזה וזה, אז זה אנשים שלא היו בנות, או אנשים שהם לא היו תצפיתניות, או רק שירתו עם תצפיתניות, ורק ראו את זה מהצד. אז באמת חשוב לי להגיד, אל תתייחסו תמיד לכל מה שיש לכולם להגיד, כי גם אני היום בתור תצפיתנית, חד משמעית ממליצה על התפקיד הזה. אני אישית לא חיפשתי תפקיד של להיות כמה שיותר בבית, לעשות יומיות ולצאת בשעה 2. אני לא אומרת שאין תפקידים משמעותיים גם מי שיוצא בשעה 2 ולא יודעת, אבל כשאתה עושה יומיות יש לך לחץ בית, לא יעזור, זה כמו בעבודה, אתה יודע שהנה הגיעה השעה, אתה רוצה לצאת. בבסיס סגור, כשאתה יודע שאתה פה כל היום, אז אין לך את הלחץ בית הזה, והרבה יותר כיף בבסיס, ומכירים הרבה יותר חברות אמיתיות, מבלים איתן, מבשלים ביחד, רואים סרטים, כי זה הבית שלך. אחרי המשמרת את נשארת בחדר, בבסיס, במגורים שלכן, אז כאילו אין את הלחץ הזה לברוח הביתה. אז את יושבת עם הטכנאים, ואת יושבת עם הבנות, ואת יושבת עם השקים מיסטים והלוחמים, ויושבים ביחד ומכירים וצחוקים וכיף. כאילו אני חושבת אם השאלה זה בסיס פתוח או סגור, ללא ספק בסיס סגור. יש גם בסיסים סגורים של חמישושים, שזה לא לסגור כל שבת שנייה, וזה בדיוק הנושא הבא שאני אדבר עליו, היציאות. ברגע שהגעתי בעצם לתפקיד כבר בחמלים, יש ארבע גזרות, יש את ארבע? חמש? לא יודעת. מצרים, איוש, עזה, יש את הצפון, בצפון יש שתיים או אחד, אני לא זוכרת. אני שובצתי במצרים. כמובן שכל מי שמתגייסת רוצה עזה, רוצה עזה או איוש. אני רציתי איוש האמת, כי זה נראה לי ממש מעניין, אבל קיבלתי מצרים כמובן. ומצרים זה יותר גזרה, פחות מחבלים, תודה לאל, יותר הברחות סמים, מסתננים, דברים כאלה. כמובן שהתפקיד בעזה הוא סופר חשוב, אבל זה גם באמת הרבה יותר אחרי, כאילו אם פה זה סמים וזה גם אחריות או מסתננים, שם זה מחבלים. ונגיד גיסי, חבר שלו נהרג בגלל, אני לא רוצה להגיד בגלל טעות של תצפיתנית, אבל זה היה בסופו של דבר איזשהו כשל גם בתצפית. ואני אומרת לעצמי, לחיות עם הידיעה הזו, לא משנה כמה, את באמת לא אשמה, אבל זה תמיד יישב לך פה. אז איפשהו אני אומרת, גם אם קיבלתם מצרים, לא נורא, יש לזה גם פלוסים. ואני בעצם, אז שובצתי למצרים ויש ארבעה בסיסים, אם אני לא טועה, אני כבר לא זוכרת. בקיצור, הגעתי לקציעות, למי שמכירה, זה ליד כלא קציעות, וקיבלתי את פסקל 146, אני אומרת את זה רק עם מישהי שאלה אותי בהודעות איזה פסקל אני, כי משרתת בער חריף. אז נעשה סדר, אני הגעתי לקציעות, פסקל 146 היה בקציעות. בעצם פסקל זה עמדה שיש לך קווי דיווח מסוימים בגזרה, בקיצור חלק של גזרה, שזו הגזרה שלך, אז קוראים לזה לפי מספרים. אני הייתי 146, והעבירו אותנו אחרי חודשיים בערך לבסיס אחר, למוצב שקוראים לו הר חריף, מוצב חריף. ולקראת סוף השירות החזירו אותנו לקציעות, אז סביר להניח שמי ששאלה את השאלה הזאת והיא משרתת בהר חריף, אז הפסקל הזה כבר לא נמצא שם, אז בגלל זה כנראה את לא, כאילו 146 לא נשמע לך מוכר. אז הוא חזר לקציעות, לא יודעת מה עלה בגורלו, עברו 4 שנים מאז שהשתחררתי. בקיצור, רציתי לדבר רגע על היציאות. היציאות מתחילות כשמגיעים לקו, אחרי שעוברים את ההכשרה על העמדה. צריך ללמוד את הגזרה שלך, לדעת את כל הקווי דיווח, לדעת כל סלע שיש לך בגזרה, להכיר אותה הכי טוב שיש. אחרי שעוברים את ההכשרה הזו, מתחילים לצאת 10-4. זה אומר 10 יום בבסיס, 10 ימים בבסיס, 4 ימים בבית. זה כן לסגור כל שבת שנייה, זה לא קל, בהתחלה זה סבבה, לקראת הסוף זה כבר היה לי קצת מעיק, אני מודה, אבל אחרי שנה מתחילים לצאת 9-5, שזה עדיין כל שבת שנייה בבסיס, אבל 5 ימים בבית. אתן לא מבינות כמה משמעותי זה, את לא יוצאת
חמישי בערב ושישי שבת, חמישה ימים, את מרגישה אשכרה שאת בבית. את יכולה לעבוד, את יכולה, לתצפיתניות אגב יש אישור עבודה, לא משנה כאילו מה המצב בבית וכאלה. אז היה לנו אישור עבודה, הייתי עובדת, הייתי ממלצרת, הייתי עושה אחלה כסף, אז ככה חמישה ימים, באמת זה משהו שהוא נחמד. וגם בשבתות יש פלוסים, מבשלים ביחד, תמיד התצפיתניות עושות ארוחה ביחד, וליום שבת ולשישי, שישי היינו הולכות לחדר אוכל, ולשבת מכינות בעצם מבשלות ארוחה כיפית כזו. זה מאוד משפחתי, זה היופי בתפקיד לדעתי, שבגלל שהוא כל כך קשה, תמיד אתן אחת עם השנייה. התפקיד עצמו, אני יודעת שזה יוצא לי קצת מפוזר, אבל באמת השתחררתי מזמן, בכל פעם עולים לי דברים. התפקיד עצמו מבחינת משמרת זה 4 שעות על העמדה. כמובן שיש מישהי בכוננות, שאם את צריכה פיפי או משהו לאכול, אז היא יכולה לבוא להחליף אותך ל-10 דקות רבע שעה. פשוט כאילו תלוי מה אתן סוגרות ביניכן. אנחנו הרבה פעמים היינו מושכות את 4 שעות כדי לא להפריע למישהי בכוננות, ושהיא תוכל לישון ולהתעסק בדברים שלה, במיוחד אם זה אמצע הלילה וכאלה. אז יש לך 4 שעות משמרת, 8 שעות כוננות, 4 שעות משמרת ו-8 שעות שינה. אין תורנויות מטבח או דברים כאלה בבסיס, כי כאילו בעצם כל היום, כל ה-4 שעות, 8 שעות ועוד 4 שעות, כל ה-16 שעות, את בתפקיד, כי את בכוננות, אז את לא יכולה ללכת לעשות תורנות, כי יכול להיות שיהיה עכשיו אירוע והקפיצו אותך לבוא לעזור לתצפיתנית שנמצאת ויושבת כאילו על העמדה עכשיו. אז ואז 8 שעות שינה, שמן הסתם זה ה-8 שעות הפנויות שלך, לישון. עכשיו, גם בכוננות זה שעות פנויות תכלס, היינו עושות מדסים ועושות ארוחות ורואות טלוויזיה, משלימות שעות שינה, זה ממש נחמד. וזה בגדול התפקיד, אני באמת ממליצה על התפקיד, זה תפקיד משמעותי, זה תפקיד, הוא קשה אבל הוא מספק. אני יכולה להגיד בלב שלם שאני לא מצטערת לרגע שעשיתי את התפקיד הזה. אני מרגישה שתרמתי, שעשיתי משהו משמעותי, ובואו, זה שנתיים. זה שנתיים מהחיים שגם ככה אתם הולכים לתת אותם. אז לפחות שהן יהיו משמעותיות, תעשו עם עצמכם משהו, תכירו אנשים, תכירו חברות לחיים. ופה אני אעבור גם לשאלות, רגע, אני שנייה מסתכלת בטלפון על השאלות שהיו, שהן יותר ממוקדות. נגיד היה שאלה איך התמודדת עם פרידות מאנשים שהשתחררו, יצאו לקצונה. בגדול התמודדת עם זה בסדר, כן היו בנות שמין הסתם התבאסתי שהן השתחררו, שהתחברתי אליהן, אבל סך הכל היו לי גם תמיד את החברות שהתגייסו בערך בפרק זמן שלי, חודש לפניי, חודשיים, אז הם היו איתי כמעט עד סוף השירות, אז כאילו זה לא נורא לי שעוד חודש, כאילו גם בנות, בעוד בנות יותר צעירות שאת מתחברת אליהן, והעמדה שלנו כאילו היו בנות מדהימות שהיינו חברות, וכאילו סך הכל מתמודדים סבבה, כמו בכל מקום, אפשר להמשיך לשמור על קשר, זה לא שזהו, עכשיו לא שומרים על קשר יותר והם צריכים להיעלם מהחיים שלך. הבנתי שתצפיתני וחריד, גם אני, אז איזה פסקל היית, אז זו, עניתי על השאלה הזו מקודם, זה. באיזה תפקיד היית, הכרת חברים לחיים, פגשת שם את טל, האם ניצלת את הבוט מהשירות, שנה לימודים חינם. אז כמו שאמרתי, הייתי תצפיתנית, הכרתי חברות לחיים, כן יותר קשה לשמור על קשר אחרי שמשתחררים, כי כל אחת כזה בחיים שלה, אבל ללא ספק יש מספר בנות שנכנסו לי ללב, והם יהיו שם, ככה, גם אם מדברים פחות על בסיס יומיומי ופחות נפגשים, אבל זה כן אנשים שנכנסו לי ללב, והנה כתבות לי בנות על החברות המושלמות, שאלתי על מה לדבר, אז מישהי כאילו כתבה לי על החברות המושלמות שלך מהטירונות, עליי, זיו כתבה, אריאל, מה הייתה, מי הייתה החברה הכי מושלמת שלך, בזכותה אני וטל ביחד. קיצר, כן, לסלי, מתגעגעת לבלות ללילות שלנו ביחד. קיצר, אין. התצפיתניות זה אחווה והעמדה זה אחווה ומדהימות, וכן הכרתי חברות לחיים. השאלה הבאה, פגש שם את טל. כן, הנה עוד דבר טוב שיצא מהתפקיד. טל הוא היה טכנאי, וכשהכרתי אותו היה בעצם נגד, הוא היה מפקד של הטכנאים. שירת מוצב לידי, הם תמיד היו באים, תמיד היינו יושבים. האמת שהכרתי את טל מתחילת השירות בערך, מאז שהגעתי לסדיר. כן, ונהיינו ביחד שנייה לפני שהוא השתחרר, כזה ממש כמעט פספסנו אחד את השנייה. נשאר לי 8 חודשים נשארו לי, ונהיינו ביחד. לא יודעת, פתאום היה איזה קליק שישבנו בחוץ, ופתאום
היה ניצוץ. אז כן. האם ניצלת הטבות מהשירות? אז מי שלא יודעת, ברגע שמשתחררים יש פיקדון, יש מענק, פיקדון ניצלתי לשנת לימודים, ובעצם יש שנת לימודים חינם בפריפריה, אני לומדת בעמק ישראל, אז בעצם הכסף שהוצאתי מהפיקדון אמור לחזור לי לפיקדון בסוף שנה, ואז אני אוכל להשתמש בזה עוד פעם בשנה הבאה. אז זה ממש ממש שווה, ובאמת תנצלו כשאתם משתחררות, תבדקו איזה הטבות יש, תנצלו את זה, יש מלא הטבות שוות באתר של החיילים משוחררים, סופר שווה. איך היה לך בשירות, אהבת אותו, איך התמודדת עם היציאות, איך לנהל קשר עם החבר שלך בזמן הצבא. אז על הרוב עניתי, לקראת הסוף היה לי קשה כמו שאמרתי, אבל בגדול, שברור שבמבט לאחור זוכרים דברים טובים יותר ממה שבמהלך השירות. כן היה קשה, היציאות כן קשות, ובשלב מסוים את כזה שבוזה ולא בא לך יותר, אבל בגדול במבט לאחור אני זוכרת רק דברים טובים, אז אני יכולה להגיד שנהניתי. איך לנהל קשר עם החבר שלך בזמן הצבא? קודם כל זכיתי בבן זוג מדהים שהבין אותי. קודם כל הוא שירת עם תצפיתניות כמה, 6 שנים, אז אין מישהו שהבין אותי יותר ממנו, זה כבר היה לי פלוס. זה לא כמו מישהו שנמצא בבסיס אחר ולא יודע מה זה התפקיד הזה, הוא ידע וככה, אז באמת זה משהו שעזר. היציאות שלי כשהתחלנו לצאת היו 9-5, אז בעצם היינו נפגשים בערך 3-4 ימים מהימים שאני, כאילו שהייתי חוזרת הביתה, בפעמים הוא היה בא אליי או שאני הייתי באה אליו. ושוב, כמו שאמרתי, זה כולה 8 חודשים, אם יש אהבה והקשר טוב ויציב, אין סיבה לא להצליח להחזיק מעמד. יש מלא זוגות שעשו את זה, ושמונה חודשים, מה זה 8 חודשים לעומת כל החיים? אז באמת זה בקטנה. אז כן, הוא היה מחכה לי כשהייתי חוזרת וזהו. האם את עדיין בקשר עם אנשים מהצבא? בזמן הצבא כבר ידעת מה את הולכת ללמוד, מה עשית אחרי השחרור? כמו שדיברתי על הקשר עם אנשים מהצבא, לגבי האם ידעתי מה אני הולכת ללמוד, לא ידעתי מה אני הולכת ללמוד בערך עד לחודשיים לפני שעשיתי את התואר, אבל דיברתי על זה בסרטון שלם, על לימודים ועל תואר. לא ידעתי מה אני הולכת לעשות, עשיתי מכינה בהנדסה, זה לא היה בשבילי. בקיצור, אל תמהרו להחליט החלטות ואל תהיו בלחץ. אם אתן לא יודעות עדיין מה בא לכן לעשות, הכל בסדר, אל תמהרו, אל תהיו בזיזות כמוני שכאילו משהו לא בסדר אצלי, אם אני לא יודעת מה אני רוצה לעשות, הכל בסדר אצלך. קחי את הזמן, תלכי לימים פתוחים, תראי למה את מתחברת, ואל תתחילי עד שאת באמת לא סגורה על עצמך. אני, ברגע שנסגרתי על עצמי שאני רוצה ללמוד תקשורת, אני יכולה להגיד שזו ההחלטה הכי טובה שעשיתי, אני נהנית מכל רגע, אבל יש על זה סרטון בפני עצמו. כשרק התחלתי ללמוד, אם בא לכן אני אעשה סרטון מחודש. מישהי כתבה לי, אני תצפיתנית בעזה, שמחת לקבל מצרים, לא רצית פיקוד. לא שמחתי לקבל מצרים, בהתחלה התבאסתי, רציתי איוש או עזה, אבל במבט לאחור באמת הכל שטויות, כל גזרה שתקבלי את תתאהבי בה. ולגבי פיקוד, לא רציתי פיקוד, לא, פחות דיבר אליי, היו לי חברות שיצאו לפיקוד, פחות מתחברת, לא יודעת, לא בשבילי. תשמעו, המשמרות עם הבנות זה לשים מוזיקה בלילה ולדבר, באמת מגיעים לשיחות שאת לא חושבת שבכלל תגיעי לשיחות כאלה בזמן כל כך קצר. בנות שאת מכירה חודש יודעות עלייך דברים שחברות שלך 10 שנים לא יודעות, או יודעות כאילו ברמה הזו. מתחברים ככה, כי אתן כל היום ביחד, אתן במשמרות ביחד, מחפשים על מה לדבר, להעביר את הזמן, אז כאילו אין, זה משהו אחר. תפקיד שהוא לדעתי באמת כל כך שונה מכל תפקיד אחר שיש בצבא לבנות. אז אם אתן ככה חושבות פעמיים, באמת לכו על זה, אתן תהנו, אתן תצברו חוויות, אולי תכירו בן זוג לחיים. וזהו, זה בעצם ככה כל מה שהיה לי להגיד על הצבא. אני מקווה שלא פספסתי כלום, אני כזה רשמתי לעצמי נקודות, אבל עברו הרבה שנים, אז יכול להיות שכן פספסתי. אז אם יש לכם עוד שאלות כזה שאולי לא נגעתי בהן, תכתבו לי למטה בתגובות, כמובן שאני אתייחס לזה ואני אענה לכם על זה. יכול להיות שפספסתי משהו, אבל זהו בגדול. תספרו לי אם אתן לפני גיוס או אם אתן אחרי גיוס, והאם יש פה את
התצפיתניות שצפו בסרטון הזה, ואם כן, אני אשמח לשמוע באיזה גזרה הייתן, זה ממש מעניין אותי. וזהו, אנחנו נסיים פה את הסרטון, אני ממש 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 מקווה שנהניתן ממנו. אם נהניתן, אל תשכחו להשאיר לייק, להשאיר תגובה, וכמובן, אם אתן חדשות פה, שבמקרה עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, אז זה הזמן להירשם, להפעיל את הפעמון, שככה לא תפספסו שום סרטון חדש שעולה. אני אוהבת אתכן מלא מלא מלא, ושולחת לכן נשיקות וחיבוקים. ביי ביי.